אף אחד לא עושה פה כלום. כמו שאף אחד לא נתן להוא את הכסף, זה רק הקדוש ברוך הוא. דע לך, כל מה שמסתובב בעולם הזה, הוא לא עשה לך, הוא שלח אותו אליך. השם אמר לו כלל, זה לא הוא. אין לי איתו שום עניין. זה מאוד קל לדבר על זה. אני אומר, קשה ליישם, אבל לא בלתי אפשרי. צריכים לדעת להפנים, שאנחנו כל הזמן נתייחס לדברים ולדבר מהבורא. לא לשכוח את הקדוש ברוך הוא. כל הזמן קורא לך דברים, אפילו שאתה לא שלם עם זה בלב עדיין, תגיד, זה מת השם הייתה זאת. הנה, השם רוצה לנסות אותי. הנה, השם עכשיו רוצה לבחון אותי. ואתה ישראל, מה אדוני לא חשל ממך? שאל את עצמך, מה השם מבקש ממני עכשיו? מה הוא היה מצפה ממני? הוא היה מצפה לי שאני אגיב או לא אגיב? הוא היה מצפה ממני שאני אעשה או לא אעשה, יאכל או לא יאכל? מה הוא מצפה ממני עכשיו? הופה, כאן אתה כבר יכול לנסות להתחיל לשלוט, כי נזכרת בקדוש ברוך הוא. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך. יוסף אף פעם לא שכח את הקדוש ברוך הוא. כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. וירא אדוני יוסף, כי אדוני איתו. וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. שאומרים חז"ל, וירא אדוני יוסף, כי השם עמו. מאיפה הוא יודע השם עמו? זה כולו מתונף הפוטיפר הזה. כולו בר מינן יושב במשקף זכור. מתונף כולו. הוא יודע להגיד, והשם עמו, רואה שהשם עמו, איך הוא רואה? מה יש לו, רוח הקודש? יש לו רוח הקודש, איזה רוח, מה הוא, יש לו רוחות ורפאים יש לו, מה הוא יודע מהחיים שלו? אלא מאי? אומרים חז"ל, ויהר אדוני יוסף כי השם עמו, ששם שמיים היה שגור בפיו, ראיתם? יוסף, חז"ל גילו לנו את הסוד, איך הוא יכל לזכור את הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה? איך מקום מתונף, אתה יפה תואר ויפה מראה, זרקו אותך מהבית, אחים שלך התעללו בך, יש לך את כל הסיבות והתירוצים איך לעשות מה בא לך, להתכפר על כל העולם. אתה יפה תואר, אתה יכול ללכת פה עם היפיפיות ביותר, לעשות מה בא לך, אתה בן 17, אח שלי, יש כולם שייך לצעירים. יאללה, איך אחרי פרומים, תתקרחן על העולם, אח שלי. כן! מה יוסף אומר? תגיד לי, מה אתה משוגע?